ערב טוב. עוד יום ככה של מתח, למרות שהיום שחררו כבר ככה את תושבי אזור המרכז, נקווה שזה ימשיך ככה, אבל יש עדיין הרבה מאוד אנשים שנמצאים במתח של הלחימה, של האזעקות, של הנפילות, של הרעשים האלה שמכניסים אותנו ללחץ. יש כמובן אותנו, יושבי הצפון, שדואגים למי שנמצא במרכז ובדרום. ורבים רבים רבים מאיתנו נצמדים למכשיר הטלוויזיה, אפילו אני באיזושהי קבוצה שמישהי התכוונה שהיא צמודה למקלט והבנו אותה שהיא צמודה למקלט, וזה כל כך מטעה היום, ומקלט ומקלט באמת הפכו להיות ככה דברים, במקלטים יש מקלטים והמקלט הפך להיות מין מקלט רגשי לחרדות ולדאגות שלנו, אבל זה בדיוק הפוך, אוקיי? אז קודם כל מי שמצטרף אליי, שלום, ואני אשמח ככה שגם תגיבו, כי זה נותן הרגשה יותר של ביחד ופחות לעשות משהו סולו. אז לייקים, לבבות, איזושהי תגובה, זה אחלה. מקווה ששומעים ורואים אותי טוב. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי לתרגול של 10 דקות. אנחנו נעשה איזושהי נשימה עמוקה, נעשה כמה תנועות שמרגיעות למי שנמצא באמת באיזשהו מצב של מתח, של לחץ, של חרדה, של דאגה. אנחנו נעבוד על הכתפיים ועל הירחיים, תודה, תודה. על הכתפיים אנחנו סוחבים את מסע החיים, את מסע היום, מסע בסין ואלף, ככה את המשקל, ולכן כתפיים שכוחות, ולהרגיש של כל המתח והלחץ בכתפיים, מאוד מאוד מתקשר למקום הרגשי הזה של תחושה של הרבה מאוד עומס, אבל את הפחדים והחרדות אנחנו בדרך כלל מרגישים באזור מפרקי הירך, גם בקשר של השריר הגדול, שריר פסואס שמחבר אותנו מהאזור המותניים אל הירחיים, אבל גם במפרקי הירך עצמם, זה מבחינת החיבור של גוף נפש, אז זה הקישור של האזור הזה, ולכן אנחנו נתמקד בשני המקומות האלה. אז אתם יכולים לעשות את התרגול לפחות בהתחלה בישיבה, אני אחר כך אעבור לאיזשהו תרגיל שכן יצטרך להיות בעמידה. העמידה יכולה להיות רק תדאגו שאתם לא מחליקים, אוקיי? אני למשל עומדת יחפה על הרצפה, אני לא צריכה מזרון ולא שום דבר, אבל אם אתם על איזשהו שטיח ואנחנו כן נעשה קצת תנועות של להעביר את המשקל מרגל לרגל, אז זה חשוב לדאוג שלא נחליק, כי בכל זאת אני לא נמצאת שם כדי להשגיח עליכם. אנחנו נתחיל את החימום שלנו דווקא מלמעלה למטה, למרות שבעבודה הרגילה שלי אני אוהבת לעבוד הפוך, אבל פשוט להתחיל לכוון את המצלמה וכל מיני כאלה, אני אעשה יותר בהמשך. אז בואו נתחיל קודם כל לעמוד ככה, פשוט לעמוד. הרגליים שלנו צריכות להיות ברוחב האגן, אז תסתכלו רגע למטה ותראו מה הרוחב של הפיסוק שלכם. רוחב האגן שלכם הוא לא באמת כזה, אוקיי? רוחב האגן הוא המקום של עצמות האסיס ולמטה. פשוט להכניס את הבעונות קצת פנימה והעקבים קצת החוצה. לא ניכנס לכל הדקויות על זה עכשיו, כי זה באמת ככה תרגול חפיפי אפשר להגיד. קצת לכפוף את הברכיים וליישר בשביל ליצור את הרכות של העמידה. ואני לוקחת כמו שאני, גם אני עוד לא זקופה לגמרי, אוקיי? אני עומדת עמידה רגילה לגמרי, פשוט לעצום עיניים ולקחת איתי שאיפה עמוקה ולהוציא אוויר ועוד פעם שאיפה עמוקה, אפשר עם עיניים עצומות או לא, ולהוציא אוויר. בכלל הקטע הזה של לעצור רגע ולקחת נשימה עמוקה, ההשפעה של זה על הגוף היא פשוט אדירה, אי אפשר להמעיט בערכה. אז בואו נעשה את זה עוד פעמיים, לקחת שאיפה עמוקה ולנשוף, ועוד שאיפה אחת ולנשוף. בשאיפה הבאה בואו נרים את הידיים למעלה, לא חשוב, ישרות כפופות, ובהוצאת האוויר נוציא את האוויר. בהוצאת אוויר נוציא את האוויר, זה היה מאוד יפה, אבל בהורדת הידיים נוציא את האוויר. בשאיפה נרים את הידיים למעלה, ובהורדת הידיים נוציא את האוויר, זה משפט קצת יותר נכון, ועוד פעמיים. ולהוציא. ושאיפה, אנחנו כבר מפעילים את אזור הכתפיים. אוקיי. אנחנו ניקח שאיפה, נשלב את אצבעות הידיים. בשאיפה אני רוצה להביא את הידיים לגובה החזה. בנשיפה נרחיק אותם, ובשאיפה נרים את הידיים למעלה.
וכאן אני רק רוצה שנקרב את הכתפיים אל האוזניים ונשחרר. עכשיו, מי שלא יכול להרים את הידיים ממש ממש עד למעלה, כמו שאני עושה, כל מקום שאתם יכולים הוא מקום שטוב להרים את הכתפיים אל האוזניים ולשחרר. להרים את האוזניים ולשחרר. אם אתם יכולים תוך כדי גם לאסוף את הבטן ככה בתנועה עדינה כדי לתמוך בגב, להרים את האוזניים ולשחרר. ואני מרימה את הידיים, אתם יכולים לעשות כמוני ואתם יכולים להישאר במקום אחד. עכשיו נרים את האוזניים ממש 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 ממש, נרים את הכתפיים אל האוזניים ונשחרר. ועכשיו אני רוצה להניח את הידיים, עשיתי את התרגיל הזה גם אתמול בבוקר, הוא תרגיל נפלא לפתיחה של אזור החזה והכתפיים, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים בימים כאלה שהמתח והלחץ והדאגה סוגרים אותנו. אז בואו ניקח שאיפה וננסה קצת לפתוח את המרפקים לצדדים. שוב, יכול להיות שאתם מצליחים לעשות הרבה פחות ממני וזה ממש ממש בסדר, ובואו נסגור את המרפקים, אפילו ככה ננסה לקרב אותם, אפשר להצמיד אותם, אולי בודדים יכולים. שאיפה לפתוח, נשיפה לסגור, שאיפה לפתוח, נשיפה לסגור, שאיפה לפתוח, נשיפה לסגור, עוד פעמיים, שאיפה. תעשו את זה בנחת, ברוגע, אתם מצד אחד עושים תרגילים שהם מאוד מאוד טובים ובריאים לגוף, שאיפה לפתוח, לשחרר את הידיים למטה, ומצד שני זה לא צריך לבוא במאמץ, אוקיי? אנחנו כאן במקום של תרגול שהוא מרגיע ומשחרר. שוב נרים את הכתפיים אל האוזניים ונשחרר, נרים את הכתפיים אל האוזניים ונשחרר. אנחנו ניקח שוב שאיפה עמוקה, נעצור כשאנחנו מלאים באוויר ונוציא את האוויר בלי לספור, בלי שום דבר, כל אחד בקצב שלו. אפשר עם עיניים עצומות, אפשר עם כוחות, אפשר עם נביחה של כלבים. אם אין לכם אז הרווחתם. שאיפה, לעצור את הנשימה ולנשוף. שאיפה, לעצור את הנשימה ולנשוף. עוד פעמיים, שאיפה, לעצור את הנשימה ולנשוף. ופעם אחרונה, ולנשוף. קטע שוב של נשימה עם עצירה גם נחשב מאוד מאוד מרגיע. אנחנו עכשיו נוסיף את הכתפיים עם השאיפה, נעצור שם כשהכתפיים למעלה, ובנשיפה אנחנו ניקח את הכתפיים אחורה ולמטה. שאיפה, לעצור, ונשיפה, לקחת את הכתפיים אחורה. שאיפה, לעצור, ולקחת את הכתפיים אחורה. עוד פעם אחת, שאיפה, ולהוריד את הכתפיים. אוקיי, אנחנו נוסיף עכשיו תנועה, אנחנו נרים את שתי הידיים למעלה. אני לא מקפידה כרגע על מתיחה ועל מאמץ, כי אני באה ממקום לא של יותר מדי להציס את הגוף, אלא לנסות להרגיע אותו, ואני מורידה את הידיים כשפעם אחת הן פונות ימינה ועד שמאלה. שוב להרים, שאיפה, להוריד הצידה, ככה כאילו לגעת במתנאי ובצד של הירך. שאיפה. מי שמצטרף אליי מוזמן לעשות לי לייקים ולבבות. ועוד פעמיים. אוקיי, ולצד האחרון. מעולה. עכשיו אני רוצה להוריד את המצלמה קצת כלפי מטה, כדי שתראו גם את הרגליים שלי. אנחנו מוסיפים לעניין הצלבה של הרגל. אז אם אני כאן, כשאני מרימה את הידיים, כשאני מורידה אותם, אני רוצה להרים את הרגל הנגדית, אוקיי? בעצם את הרגל של הצד, סליחה. אם אני הולכת עכשיו, זה ימינה שלכם, שמאלה שלי, אז אני מרימה את הרגל השמאלית. שאיפה, וצד שני. שאיפה, להרים את הרגל, שאיפה, להרים את הרגל, שאיפה, להרים את הרגל. אפשר להרים אותה נמוך, אוקיי? לא צריך להגיע גבוה, אני מרימה גבוה כדי שתראו אותי בצילום. ועוד קצת, עוד פעם, ופעם אחרונה. מעולה. אוקיי, אני רוצה לעשות עוד משהו קטן עם מפרקי הירך, אמרנו ש... נטפל בהם היום. אז אני כאן, אוקיי? גם אם אתם לא רואים את הראש שלי, אני עומדת ואני מחזיקה במה שאפשר להחזיק את הקיר, אפשר להחזיק כיסא, את השי של המטבח, את הכיור, לא משנה מה. אני רק רוצה שלא תאבדו את שיווי המשקל. ואני מרימה את הרגל קצת קדימה,
וקצת הצידה. אני עוברת דרך למטה, מרימה, מורידה, מרימה. וזה מפעיל לי מאוד את האזור של מפרקי הירך. זה יכול אפילו טיפה לחוב, כי זה תרגיל לא פשוט. אם אתם, אני לא יודעת מה המצב הכושר הגופני, אוקיי? אנחנו עושים את זה לא מהר, אבל גם לא לגמרי לאט. יוצרים שם ככה הרבה הזרמה של נוזלים, נוזלים שעוזרים לסכך את מפרקי הירך, מצוין. ועכשיו נשאיר את הרגל קצת למטה, אבל חופשייה, וקצת פשוט סיבובים. תכף נעשה גם את הרגל השנייה. אוקיי, ולהניח, לשחרר, תרגישו את ההבדל בין שתי הרגליים, בין שני הצדדים. אוקיי, אנחנו עוברים לצד השני. אני לא אחזיק עכשיו שום דבר, אבל אתם יכולים לדמיין שאני מחזיקה משהו. אז אני מרימה את הרגל קודם קדימה, מורידה ומרימה הצידה. וככה, 4-5 פעמים עם השאיפה. דרך אגב, אני שואפת ונושפת דרך האף, כשאני לא מדברת כמובן. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ובואו נעשה כבר שיהיה עוד איזה פעם אחת ולשחרר. ועכשיו סיבובים קטנים, פשוט להזיז את הרגל, לא חשוב מה קורה עם כף הרגל. כף הרגל בעיקרון יכולה להיות משוחררת. קצת לשחרר, וזה הכל. אוקיי, אז אני חוזרת אליכם. אוקיי, אז עבדנו קצת על הכתפיים, עבדנו על מפרקי הירך. אפשר כמובן לעשות עוד 10 דקות, זה זמן ממש ממש קצר. מצד שני, 10 דקות עושות טוב לגוף, וזה לא דורש מאיתנו יותר מדי, ובאמת אפשר לעשות את זה בכל מקום שאנחנו נמצאים. אז אני אבישג גמיר, אני מורה בכירה ליוגה תרפיה. אני מלמדת בשני מקומות מאוד מאוד מיוחדים. אני מלמדת אונליין, כן? כל השיעורים שלי מצולמים ונשלחים על התלמידות שלי, או במייל, או ככה באתר חברים מיוחד. ופשוט עושים איתי יוגה, יוגה מאוד מאוד עדינה, יוגה תרפיה רכה ונחמדה. הסטודיו שלי נמצא דווקא בקרואטיה, ושם אני מקיימת סדנאות של נופש משולבות ביוגה ומדיטציה. שנה אנחנו אפילו ככה, יש לנו איזה רעיון חדש, ואנחנו לוקחים את הסדנאות שלנו לבודפשט כדי לצרף אליהם ספא. אז מישהי אמרה לי אתמול שזה לא יפה שאני מספרת על הסדנאות המדהימות שלי במצב כזה שכולם ככה לחוצים. ואני אמרתי שלהפך, אפשר לעצום עיניים ולפנטז. אפשר לפנטז על מרחבים ירוקים ושקטים, ואפשר לפנטז על שיעור יוגה רגוע, ואחר כך איזה מדיטציה, ואולי ללכת לספא. עכשיו, החלומות האלה שלנו שאנחנו יכולים לעצום עיניים, או בעיניים פקוחות, בהקיץ, או בדרגה מסוימת של חלימה, לא תוך שינה, אוקיי? אלא מה שנקרא דמיון מודרך. מאוד מאוד מרגיעים את הגוף, מאוד מאוד מרגיעים גם את החרדות. אז במקום להיצמד לטלוויזיה, אם אתם יכולים לעצום עיניים ולדמיין לכם משהו כזה, אז אני מזמינה אתכם לחשוב על הדברים הכיפים האלה, לעשות תנועות נעימות לגוף, ולאזן, לאזן, לאזן את התגובות שלנו. אנחנו לא יכולים לשנות את מה שבחוץ, אבל אנחנו כן יכולים לעבוד על הדרך שבה אנחנו מתמודדים ומגיבים לדברים. מקווה שעזרתי, אפילו במעט. ולהתראות.